אוקיי, אז החלטנו להדפיס צוללן, גיל ויעל אמרו צוללן פשוט, צורה פשוטה, בלי אנימציות מיותרות. בייבי יודה. יודה! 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 קדחנו. הכנסנו משקולות לאיזון. מדדנו את בועת האוויר. הנפח הכלוא בבועת האוויר הוא בקירוב גליל. שיחקנו קצת עם הבועת האוויר, שיחקנו קצת עם המשקולות, ותראו איך הוא יציב ויפה. פנינו לייצר את מערכת הניסוי שלנו שצריכה להיות אטומה, ובחרנו להשתמש במחברים רפואיים סטנדרטיים על מנת לעמוד במטרה הזו. נושא האטימה מאוד חשוב לטובת העלאת הלחץ, ולכן הכנו פרוטוטייפ. כמו שניתן לראות בסרטון, האטימה עובדת כיוון שהמכסה עולה ויורד כאשר הלחץ משתנה. המערכת מורכבת מצומת T. בחיבור אחד שלה נמצא המכל ובתוכו הצוללן, בחיבור השני נמצאת משאבה שמעלה את הלחץ, ובחיבור השלישי נמצא מד הלחץ עצמו. הצוללן מוכן, המערכת אטומה, ולאחר בדיקות אחרונות מתחילים בניסוי. אתם מבינים שזה משנה כמה אוויר יש בפקק, אז זה כאילו לא בטוח שזה אותו מספר. או שזה אותו מספר. הופה. רגע, עכשיו אני אשים... עבור המערכת שיצרנו, מסת האוויר הכלוא וטמפרטורת המים בקירוב אינם משתנים. לפי חוק הגזים האידיאליים והגדרת הצפיפות, מתקבל שכאשר הלחץ גדל, הצפיפות גדלה. כאשר צפיפות הצוללן גדלה, הביטוי בצד שמאל גדל, וכאשר הוא עולה על הערך אחד, הצוללן נשקע. אחרי מספר ניסויים הבנו שקיימת חוסר אחידות ולא הצלחנו להבין מהי. אחרי התבוננות בכמה סרטונים, הבנו שבועות אוויר נתפסות לצוללן שלנו ובכך משנות את הציפה שלו. השתמשנו בטכנולוגיות פורצות דרך על מנת לגרום לבועות להתנתק מהצוללן. לפי הקשר המבוטא בחוק הגזים האידיאליים, כאשר הטמפרטורה נמוכה יותר, נדרש לחץ נמוך יותר על מנת להגיע לנפח האוויר, בו הצוללן שוקע. לעומת זאת, כאשר מעלים את הטמפרטורה, נדרש לחץ גבוה יותר על מנת להגיע לנפח הרצוי. אם נחליף את המים במכל למי ים, נידרש ללחץ גבוה יותר. למה? בגלל המלח במים הצפיפות עולה, לכן נצטרך להגיע לצפיפות צוללן גבוהה יותר, כלומר לחץ גבוה יותר. יודה! יודה! אני מסובב, מה אתה מסובב? הבועות, יש לו בועות. יודלי, יודלי, יודלי. איזה חמוד. בויאנסי. Force be with you.